יודעת מה? שומרים על הדברים, ודברים, אני, יש לי דברים מההורים שלי עוד. את מבינה? שומרים על הדברים, והאנשים מטומטמים, נו. למה? ככה, כאילו... מה את שומרת מההורים שלך? מה את שומרת מההורים שלך? איזה דברים? יש דברים, יש פה של יושי דברים. המכשירים כאלה, כאילו לא יודעת מה זה אומר. הוא היה אוהב לקנות רע משהו שמצחם בעיניו.